והנה אנחנו עוברים לשיר השבוע של אהבנו, רובי ראובני בתקליט ראשון, בדיסק ראשון, סליחה, זה ביצוע הרגל שלו לנכון להיום של זוהר ארגוב. אני תולש מהלוח דף 95-87. שוב נתקן את הטעות, לא רובי לוי הערב בגנקי, אלא שימירו, הטלפון נשאר אותו טלפון 052-55-5587 וזה רובי ראובני, לא רובי לוי, שיר השבוע, ימים של המתנה, איזה יופי של שיר, אה? תקשיבו למילים, בוב דילן יכל לכתוב כאלה. הראשון שבעצם אני רוצה כאן להודות לו על במה זו זה רובי ראובני, המנכ״ל של שיר בעצמך, ככה קרא לי לשיחה, קרא לי לשיחת ייעוץ, בדק את השירים שלי, אהב את חלקם, ולאט לאט ככה נוצר קשר מאוד חם וטוב ותומך ממנו, והוא הלחין לי חלק השירים שלי. ואשכרה ביצע אותו בטקס ההוקרה, נכון? בנמל תל אביב? נכון. הכרתי לפני יותר משנה את רובי ראובני בעל אולפני שיר. אני מאוד נהנית להכיר אותך, מאירה תמיר. אני מאוד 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 מתרגשת וממש מרגישה היום, אם אני הייתי יכולה לרוץ עכשיו ברחובות ולצרוח, הייתי עושה את זה. אז תעשי, תעשי. אני מאוד מתרגשת, מאוד מודה לך, מאוד כבוד גדול. עצם העובדה שאני עדיין חוזר לרובי בשביל לעשות עבודות, בשביל דברים חדשים, במיוחד דברים חדשים, כי הוא קולט ככה, תוך 5 דקות יש לך את כל האופי של השיר בתוך המוזיקה. וזו הסיבה שאני חוזר לפה. אפילו הסקיצות שאני עושה לעצמי פחות טובות ממה שהוא עושה לי. זה מועדון שהוא המון המון שנים ידוע כמקום ש... הוא מותג, אמנם בים תיכוני, אבל חשבתי לעשות משהו שיערב עוד סגנונות, לפתוח עוד במה לעוד אנשים, לעשות כזה מיזוג. נראה לי רעיון מדליק פשוט. במקביל למשבר במועדוני האינטוזים, מוצאת את עצמה סצנת הרוק הישראלי בנקודת שפל. המוסיקאי רובי ראובני הבחין במתרחש ויזם רעיון שדורש לא מעט אומץ. יותר...